לפעמים צריך לראות את התמונה המלאה לפני שהם מקבלים החלטות. להוציא את המרצפת אני תמיד אוכל, אם אני ממש ארצה. החלטתי להשלים את הקיר, לעשות רובע, ולראות כמה זה מציק לי, באמת. זה שיש פה פאק, זה בטוח. השאלה באמת מי רואה את זה וכמה זה מציק. אז עשיתי רובע, אני מנקה עכשיו את האריחים כדי להבין מה... ככל שמנקים את הרובע מבינים למה זה חמור. אני חושב שהתמונה מתבהרת, וזה לא כזה נורא. זה מציק לי כי אני יודע שזה כאן, אבל זה לא כזה נורא, למרות שרואים את זה. אני לא חושב שאני אוציא את זה כרגע. יש פה מאחורה בחלק הזה רולקה של העיתון. אני מפחד שאם אני אוציא את זה, זה יתלוש לי את הרולקה, ואני לא בטוח שאם אני אשים מרצפת אחרת כאן, הפסים יתחברו לי כאן וכאן וכאן וכאן. אז יכול להיות שאם אני אמצא למרצפת הזאת, זה יגרום לי לעוד יותר עבודה. בואו נראה את המשך הפרק. אני לא מוציא את זה. לא כרגע.
כמעט סיימתי עם הריצוף, עם החיפור יותר נכון נגיד. יש לי עוד כמה עריכים לסגור את הקיר הזה. עוד 3 עריכים, 4. ואז אני רוצה להתחיל עם הנושא של האגנית. ניקיתי את המשטח שם. Thank you.
כמעט סיימתי את הריצוף. נשאר לי עוד חתיכה אחרונה שמה שלחותי להגיע אליה. אני משיך שם את החלק הזה. נעשה פאנלים. סיימתי עם הריצוף. יכול להתייבש בו. והתחלתי לפתוח את החריצים שבין העריכים, מה שנקרא פוגות, כדי לעשות השלב הבא, רובה. שאלת סקר, למה ישמש הרובה בין החריצים בעריכים, בבלטות, בריצות, בחיפוי? אחד, לגימור, שיהיה גמר יפה. שתיים, להגנה מכנית בין העריכים שלא יתנגשו אחד בשני והתפוצצו. שלוש, למניעת חדירת מים לתוך מתחת לעריח ולדבק. תענו באתר, מה אתם חושבים? פתחתי פאנלים. את הפאנלים אין להם חשיבות של חוזק מבני או דברים כאלה, זה לגמר יפה להסתיר את הבלגן. אני אחד ביק אותם עם סיליקון. זהו, סיימתי עם הפאנלים. פאנלים זה 2 דקות. קצת סיליקון ויאללה במקום. אחרי שהם התייבשו, בחלק העליון בין הקיר לפאנל, לפאזה, אני אעשה אקרילי. גם בשביל גימור יפה, שלא יראו את השחור של הפאזה. גם שם, אחרי התקנה של האסלה, אני רואה איזה גובה נשאר לי. נעשה שם את הגמר. גם פה. בפינה הזאת. אני לא יודע מה לעשות עדיין. נראה שהקיור ממותקן, שנבדוק את האסלה, נסיים עם הסינר הזה, ואז אני אחליט איך לעשות פה את הגמר. סיימתי עם הרובה. הגיע הזמן להתקין את האסלה במקום. אני רוצה להניח אותה, לחבר, לראות את המיקום ולסמן על הרצפה עם עיפרון את החלק הזה, כי אני הולך להוציא אותה ולהדביק אותה מחדש עם סיליקון, שאני אדע איפה למקם אותה. סבון. קצת סבון אוזלי. לובריקנטים לחדידות קלות.
ידי עבודה. אני שם שכבה ממש ממש נדיבה. המשקל של האסלה ילחץ את זה. מה שנשאר בפנים, נשאר בפנים, לא רואים. מה שגולש החוצה, מחליקים עם האצבע על הדפנות. אחרי זה אפשר לסיים גם עם אקרילי, שיהיה בצבע לבן. אומרים, זה באמצע? פחות או יותר. נראה לי. קשה לי לראות. נראה לי קצת יותר. זהו, האסלה במקום. אנחנו נתראה בפרק הבא עם עבודות גבס קצת. אחרי שהקיר הזה יהיה צבוע נוכל להתקין את הניאגרה. להתראות. נשאיר את זה פחות יומיים במצב הזה כדי שידבק כמו שצריך.